אחרי חורבן בית המקדש, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה על אשתו הראשונה וזוכר את מעשה הראשונה, ואתה עזבתנו, שכחתנו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי, י' ב' מזלות בראתי ברקיע, ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיים, ועל כל חיים בראתי 30 לגיון, ועל כל לגיון בראתי 30 רעתון, ועל כל רעתון בראתי 30 קרתון, ועל כל קרתון בראתי לו 30 נסתרה, ועל כל נסתרה תליתי בו 365 אלפי ריבו ריבו זה רבבה כוכבים, כן, וכולן לא בראתי אלא בשבילך. שיב זה 12, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 365 על אלף, כן? 365 אלף, תוסיפו עוד 4 אפסים של ריבו, רבבה, כוכבים. מספר הכוכבים המדויק בעולם, כמו שניתן לעם היהודי לפני 3,300 שנה, זה מספר הכוכבים המדויק בעולם. טוב, בואו נראה באמת כמה כוכבים יש בעולם. בשביל זה נלך לגוגל, נקיש number of stars in the universe, מספר הכוכבים ביקום בעברית, ונלחץ enter. והנה התוצאות הראשונות. בואו נסתכל בהם. בוויקיפדיה, במונח Observable Universe, שזה העולם הנראה, המספר שמופיע הוא 7 כפול 10 בחזקת 22 כוכבים. באתר חובבי האסטרונומיה האמריקאים Universe Today, המספר שמצאתי הוא זה. נתונים אלה אינם פרי הדמיון, אלא תוצאה של ספירה שנעשתה על ידי אסטרופיזיקאים בהובלת קבוצה מאוסטרליה, והנתונים פורסמו ב-CNN וב-BBC. ומה אתם יודעים? אפילו באתר של מוזיאון המדע בירושלים מופיע אותו מספר, רק צריך לדעת לחפש. זה המספר שמופיע בגמרא. בצורה מתמטית מדובר על 10 בחזקת 18, לעומת המדע שזה 10 בחזקת 22. משמעות הדבר למי שלא כל כך מתמצא במספרים גדולים, זה שעל כל כוכב שהגמרא מדברת עליו, המדענים מדברים על 10,000. בשנת 1608 היה אדם בשם גלילאו גליליי, והוא פיתח טלסקופ בקוטר של 2 מטר, איזה טמבל, תסתכל על הציור שלך, זה נראה לך קוטר 2 מטר? מלא אתם הדתיים לא מבינים את ההבדל בין גוף האדם לבין שעון, או בין חיידק לבין כוכב מחורבן, אבל גם לא את ההבדל בין קוטר לאורך של גליל? והוא פיתח טלסקופ בקוטר של 2 מטר, הוא זקף אותו לשמיים והוא גילה שיש יותר מ-6,000 כוכבים. עד לאותו דור כל העולם סבר שיש בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. למה? אין לנו את מה שאיננו רואות. מה, אנחנו יכולים לראות שיש עוד גלקסיות? לא יכולים לראות. נכון מאוד, כי המדע מספר רק על מה שהוא מצליח לראות ומה שהוא יכול להוכיח. פעם ראו כ-6,000 עד 8,000 כוכבים, זה בערך 10 בשלישית עד 10 ברביעית. היום רואים 10.22 עד 10.23. יכול להיות שבעתיד יראו יותר, אבל לא פחות. בחיים לא יראו 10 בחזקת 18. הנה למשל באתר של סוכנות החלל האמריקאית מישהו שאל את השאלה הזאת לפני 13 שנה והתשובה הייתה 10 בחזקת 21, פשוט כי אז ראו פחות כוכבים מהיום. המדע, למי שיש אינטרנט, ייכנס לבריטניקה, בריטניקה אונליין, במילה stars, כוכבים, ושם כתוב The number of the stars in the universe today is approximately 1 and 18 zeros. מספר הכוכבים המשוער בעולם כיום, הוא 1 ו-18 אפסים. הנה המונח סטארס בבריטניקה, עברתי עליו בעיון ולא להפתעתי, לא מצאתי שם שום שטות שכזו. בדקו בעצמכם, מה ששוב ראיתי זה רק שמחזירים בתשובה משקרים בלי שום בושה. אלא גם במה שנוגע למספר הכוכבים. התפיסה שרווחה אז, שיש כ-4,000 כוכבים. זה מה שראו בעין רגילה. מי שישב עם מחשב, אין מספיק מספרים במחשב, אבל אפשר להגיע כאן בחישוב פשוט לביליוני ביליונים של כוכבים, כפי שהמדע יודע היום שזה כך.
בזמנם לומר את הדברים זה היה נשמע רחוק מאוד, לא הגיוני, אבל היום ידוע שזה כך. אבל היום ידוע שזה כך. אבל היום ידוע שזה כך. לפי התרשים שכתוב כאן, יש מבנה מסוים שהכוכבים בנויים על פי זה. רק אנחנו מכאן, הרי אנחנו בעצמנו בתוך כוכב שנמצא רק בגלקסיה שלנו, שביל החלב, באיזה פרה. אנחנו בעצמנו בתוך כוכב, הרי אנחנו בעצמנו בתוך כוכב. יכול מאוד להיות שזמיר כהן חי בתוך כוכב. אני ושאר האנושות חיים על פלנטה או כוכב לכת. הרי אנחנו בעצמנו בתוך כוכב שנמצא רק בגלקסיה שלנו, שביל החלב, באיזה פרה. אנחנו בעצמנו בתוך כוכב. אז שלא יעבדו עליכם.